Bola sam da kaže sledi. Bola. Ама ме. Ово има да хаме. Вениц штат ле флама не може фалти. Так сказал. Вим збеу. А я ли грец? Да да да. Хейду. Хад. למה להמציא מילים? בא, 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 בא. עברית כאן, נגיד, זה קשה שפה. What the fuck? בורה הזו, למה אני ממציאה? לא, אסור לי פשוט להיות ראשית. בהחלט מקומם! תודה. שנייה, בטן שלי מקרקרת. ישראל, לא. מההתחלה. דווקא הלך לי טוב. אל חקוויה. חקוויתי. אל? אל חקוויה. אני יכול להגיד אל חקוויה. לא חקוויה. מקודם אמרתי זה טוב. אל? חקוויתי. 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 יש גם אל, לא? חקוויתי. אל חקוויתי. אל חקוויתי. אל חקוויתי. אל חקוויתי. אל חקוויתי. יאללה. על חקוואטי, כסחתו. לא, לא. נו, זה לא כזה נורא. אנחנו ברקורד? ואני דיברתי על החזייה שלי בלייב. בואה. כן, כיף לנו, משפט מדכא, ושיהיה חג שמח. צפייה מהנה, ביי ביי.